אני ג'וליאנה אמרה, בת 45, תושבת כפר זלפה. אמא לי 5 ילדים, סבתא לנכד חד מתוק. אני בו מנהלת את הגלריה, וגם מעבירה חוגים וסדנאות להעצמה, סדנאות ליצירה ולאומנות. לפני 4 שנים חתמו ראשי מועצות של מגידו ומעלה עירון על הסכם שותפות. אנחנו בתוך הצוות נפגשים, יושבים, מתכננים, איך לקדם עניין השותפות בין שתי הקהילות, יהודים, ערבים ביחד. הגלריה הזאת הקמנו לפני 3 שנים. פתחנו אותה בתערוכה משותפת של אמנים ערבים יהודים ביחד. ואחרי זה עוד עכשיו אולי היה לנו 8 תערוכות. אני זוכרת אולי הייתי בכיתה ה', והיינו צריכים לגבות תרומה מהכפר כדי לקנות טלוויזיה ראשונה לבית ספר. אז אני זוכרת את עצמי דופקת על הדלתות. אני חושבת שזה נחרט אצלי מגיל קטן שצריך לעשות משהו למען כולם. האמת, אני לא נתקלת בהתנגדויות, לא ממקום שאין התנגדויות, ממקום שאני לא שומעת או לא מעזים להגיד לי. ערבים, יהודים, נשים, גברים, מבוגרים, צעירים ביחד, בו, באים ומציירים, צוחקים, אוכלים ביחד. זה מחבר בין אנשים. הגלריה בו הפכה להיות סמל ומקום שאפשר לבוא ולראות וללמוד ממנו.